לחזור להיות אלוהים. מה זה לחזור להיות אלוהים? לחזור להיות מה שהיית לפני שהיית. לפני שנהיינו כל הדברים האלה, כיסא, בן אדם, זה מה היית לפני כן? לפני כן היית אלוהים, היית אחד, היית אחדות. להיעלם, שאני אומר לך להיות אלוהים, הכוונה היא להגיע לחוויה שבה את כאילו מתעוררת מהחלום, ואת חוזרת להיות מה שהיית לפני כן. כולם מתים להתעורר מהחלום. אבל להתעורר מהחלום ולחזור להיות הראשון. מה שהיית לפני שהיית. לפני שהיה הפרדה בין אני ללא אני. אז זאת אומרת שאני אתעורר רק מתי שזה שחולם אותי. הוא צריך להתעורר, נכון. אבל את יכולה לגרום לו להתעורר. איך? ואליסה ברצה פה לא תהיה לגרום לו להתעורר. היא צעפה לאליסה, תתעוררי אליסה. אם תצעקי חזק הוא יתעורר. אני מדבר איתך ברצינות. רבי נחמן אמר, הצעקה מולידה את המוחים. אם אתה תצעק חזק, תגיד, אני חייב להבין, חייב להבין, חייב להבין, בסוף הוא יתעורר, טוב, טוב, בוא תבין. למה שהיא יותר לי להבין? זה את, מה זה הוא? בסדר, הוא בסדר, הוא הגבוה, אני הגבוה. למה שהוא יסכים ש... למה שהוא יסכים... הוא עכשיו ישן. יפה. איך התחיל הספר? אלוהים משתגע. הוא נרדם. יפה. דרך אגב, יכולתי לכתוב... אבל לא, לא, לא. שנייה, שנייה. כתוב, המלך השתגע ונדמה לה שהוא עבד, נכון? יכולתי להגיד, המלך נרדם ונדמה לה שהוא עבד. יכולתי להגיד, המלך התחפש לעבד ושכח שהוא התחפש לעבד. יכולתי להגיד את זה בכמה דימויים. אבל הוא עדיין מלך. אבל לא, לי לא ברור רק האקט של הצעקה. איך צעקה? כי בעלי סבירה צריך לא, היא צעקה וזה לא פעל. את רוצה, למה זה פעל? בסוף, כן. אבל היא צעקה, אבל היא צעקה, צעקה. אבל היא צעקה למקום הלא נכון. היא סתם צעקה. אבל בסוף היא ראתה את עצמה וצעקה לעצמה. היא הבינה שזה היא. אז לאן אתה צריך לצעוק? לאן? לתוכך. לנסות להבין את עצמך. מי אני? חייבת להבין. זה...